חג אביב שמח, כתבה ריקי זקן. חג בפתח, חג שמח, איחולים ונשיקות, שיהיה חג שמח מאוד. חג סביב, חג אביב, כלנית וסביון, וריח של ניקיון. הכל פורח, וגם אני שמח. מסייר בין חרצית וכלנית, מאחל לכולם חג מלא בפרחים. חג אביב שמח לך ולי, חג שמח לכל הילדים. חג שמח לי ולך ולכל המשפחה.